איזה מקסימים רואה לי ותמר. יו, איך חמודים ביחד. ממש מקסימים. ונינת כבר עליה, איזה נשמה, איך היא מפרגנת להם. הם מה, בתמורה, מצביעים גפסו. כל המדינה מצביעה נינת, הם לא. גפסו, מה הקשר גפסו? הם כל כך יפים, הרני והתמר האלה ביחד. איך היא אוהבת אותו, חבל על הזמן, מי שמי אוהבת. היי אראל. היי אראל. מה קורה, גבר? ביי, חלי, ביי. מה? תראי מה עיניים. מבט, את לא רואה, אני עושה מבט. כן. אמרתי אותו.